אנחנו צופים בחלק מהטקסים שנערכים כאן בוורנסי על נהר הגנגס. שלום משפחה יקרה שלי, אני נמצא עכשיו על גדות נהר הגנגס בוורנסי בהודו. מקום מאוד נחמד. מה שהספקתם לשמוע מאחוריי זה היה הטקסים והנגינות שהם מבצעים לפני שהם שולחים את הגופות שלהם לשריפה בנהר כאן. כנראה שבבוקר אני אקח כאן איזשהו טור קטן ונראה גם כן איך שורפים ואיך הם מתרחצים לזה אחרי זה. יש כאן נטושים משהו לא נורמלי, ואני מניח שזה פחות בריא עם כל הגופות האלה שבאזור, אבל יהיה בסדר. חוץ מזה אצלי הכל בסדר. ממשיך לעדכן שהכל טוב, שאני נהנה, ואוהב אתכם. ביי ביי.